פרויקט של שכול, זה פרויקט של, של קשר לקשר. זה, זה אנשים לאנשים, זה משפחה כאן בכפר סבא, לילד בקולומבוס שלפני זה לא היה לו שום קשר לישראל חוץ משהוא שמע עליה. הפרויקט מתחיל כשכל ילד מקבל קלסר עם מידע על חייל שנפל בכפר סבא, ומקבל איש קשר, שיכול ליצור אותו קשר בארץ. ברגע שהוא יקבל את המידע בחזרה, הוא גם ינסה להרכיב לוח גדול ממיצג ויזואלי של תמונות ומידע על החייל. לכל חייל יש בעצם מיצג קטן, וביחד המון מיצגים שמוצגים ביום הזיכרון בקהילה בקולומבוס. אני חושבת שזה מאוד מרגש גם למשפחות, שילד בקולומבוס, אוהיו, זוכר את הילד שלהם, וגם לקהילה בקולומבוס, לאנשים בקהילה, לילד עצמו, למשפחה שלו. I never had the fortune of truly meeting him when he was alive, but I feel like I did know him, and I realized that the, all every soldier in the IDF who was fighting for our country and fighting for the land of Israel, they're not just names, they're people, and they have history and family and friends and people who love them, and it was amazing to realize that he wasn't just a name. אחת הבנות שהשתתפה בפרויקט שנה שעברה דיברה. ותוך כדי שהיא דיברה, התחילו לזלוג לדמעות. וזה היה הרגע שהבנתי מה המהות של הפרויקט הזה וכמה הוא משמעותי להם, כי לפני זה, זה היה נשמע לי מאוד יפה, אבל לא הבנתי עד כמה זה באמת נוגע בהם.